שלום לכם, דוקטור אלון הסגל, והיום נדבר על בקרה ומשילות נתונים. נדבר היום על משילות, נדבר היום על הבקרה, ונבין כל מושג מה הכוונה, ומה רמת החשיבות הקריטית שיש למושגים האלו, על הכנת הנתונים ועל ניהול הנתונים, כך שנוכל באמת להשתמש בהם. אז קודם כל אנחנו מסתכלים בארגון על הנתונים כנכס אסטרטגי. בכל תהליך של ניתוח נתונים, הנתונים הם אוצר אמיתי שחייב להיות מאוד מסודר ומאוד מנוהל, כיוון שהם בעצם הבסיס לניתוח ולקבלת החלטות בהמשך. אנחנו, על כל נתון כזה, אנחנו בעצם, לא תמיד אנחנו מכירים את הנתונים, לא תמיד אנחנו נדע איזה נתונים מגיעים אלינו, ולכן תמיד אנחנו מסתכלים על נתונים כאילו הם חדשים לנו, אנחנו תמיד ננסה לנקות אותם, להכין אותם ולשמור אותם כמו שהם, כמה שיותר טוב. אנחנו ננסה לשמור על הנתונים בצורה מסודרת ולקבוע כללים לסידור הזה. לכללים האלה נקרא רגולציה, שהוא סדר מסוים. למה אני צריך את הכללים האלו? מכיוון שאנשים אחרים יסתכלו על הנתונים האלו או יעיינו בהם או אפילו ינסו לשנות, יעשו את זה לפי אותם כללים שקבענו, וככה כולם בעצם ידעו איך נראים הנתונים ואיך נראות טבלאות הנתונים. בנוסף לזה, כל הזמן יש נתונים חדשים. הנתונים נכנסים ונכנסים. אני רוצה לקחת את כל הנתונים שנכנסים ולהכניס אותם נכון, בסדר הנכון ובמקומות הנכונים לתוך טבלאות הנתונים. כל הפרעה שתהיה, או בניהול הנתונים, או בהוספת הנתונים, או בשמירת הנתונים, יעצור את כל התהליך, או חס וחלילה גם יהיה בסיס לניתוח שגוי, ולא נוכל גם להשוות לנתונים קודמים. ולכן תהליך משילות הנתונים חשוב ביותר, השמירה על הכללים ויצירת סדר לאורך זמן באותם נתונים. אז יש כמה סוגים או כמה אפשרויות ליצור את משילות הנתונים. אפשרות אחת זה על ידי ביצוע קטלוג. זאת אומרת, אני לוקח בארגון ורושם פאנל של נתונים, תחת הפאנל הזה אני עוצר שם את אותם נתונים כקטלוג, אני מרכז את הנתונים באותו קטלוג, אני מרכז גם את המטה דאטה. המטה דאטה זה בעצם לא רק הנתון עצמו, אלא מתי הוא נאסף ומי אסף אותו ומאיפה הוא נאסף. כל אותם נתונים שיש על הנתונים, מטה דאטה, גם הם נאספים באותו מקום, וכמובן, אז אני יכול לבצע ניקיון נתונים בצורה טובה יותר על פני אותו קטלוג ארגוני. כדי לבצע משילות נתונים, אנחנו יכולים גם להיעזר במילון מונחים עסקי. זאת אומרת, אני יכול לקחת את הנתונים, אותם נתונים, ולרשום את הנושא הספציפי של אותם נתונים, אבל גם לרשום הסבר מבחינת הארגון, מה המשמעות. אני גם יכול או צריך להשתמש באותם נתונים, אם אני מבין את המשמעות שלהם, הרבה יותר קל לי. אני גם אוכל להשתמש בנתונים לשאלות ששואלים אותי, או בארגון, או כל לקוח. אני יכול לסווג אותם לפי הנושאים, ללכת למילון המונחים העסקי, ואז למצוא את הנתונים הרלוונטיים לי. יש גם עניין של נתוני אב, המאסטר. הנתוני אב הם בעצם הנתונים שדיברנו עליהם מקודם, המטה דאטה, הם החלוקה הבסיסית. לדוגמה, יש לי הרבה מאוד נתונים על כל לקוח. אז נתוני המאסטר, אותם נתוני קטגוריות. זאת אומרת, אני אחלק את זה לנתוני לקוח, לנתוני ספק, לנתוני מוצרים, ובתוכו אני אשים את הנתונים. החלוקה לפי קטגוריות, ספק, לקוח, מוצר, זו החלוקה של המאסטר, שאותה עלינו לנהל גם כן בצורה מאוד מאוד מדויקת, ובמצגת הכנת נתונים דיברנו על הנושא הזה, שבעצם הקטגוריות האלה נשמרות גם הן כטבלה בפני עצמה. ברגע שכל הנתונים יהיו קשורים לנתוני אב, נוצר לי בסיס נתונים מרכזי, שממנו אני יכול תמיד ללכת ולחפש את הנתונים הרלוונטיים. זאת אומרת, יש מין היררכיה כזאת, מלמעלה יהיו המאסטרס, הנתונים הכלליים, המטה דאטה, אני אוכל להיכנס פנימה ולהגיע לנתונים הרלוונטיים לי, ומשם עד הנתונים
הגולמיים. כל הנושא של ההנגשה ויצירת איכות של הנתונים, גם הוא חשוב מאוד, ובתוך כל הקטלוג והסבר של מילון המונחים, אני בעצם מכניס כללים להנגשה. הכללים האלה יאפשרו לי אחר כך להגיע לנתונים בצורה מאוד מהירה. אז חלק מהכללים הם באמת כל הנושא של נתונים בדיקה שאני כל הנתונים רלוונטיים, כמו שדיברנו על הכנת הנתונים, נתונים רלוונטיים, מיימנים, נכונים. אני יכול לראות את הטבלאות, הטבלאות מסודרות בסדר, ברור, הנתונים ברורים, אין פונטים לא, שאני לא מכיר, אין מחיקות, אין העברות סתם. אני יודע שהנתונים נמצאים במקום אחד, שומר עליהם מכל משמר, וכמובן נותן הרשאות. לא כל אחד יכול להיכנס לכל הנתונים, לא כל אחד רצוי שיכנס לכל הנתונים. מה שאני צריך לעשות זה לומר לאוכלוסיות מסוימות מנהלים, לכם יש לנתונים האלו ואלו, יש לכם נתונים עסקיים, אתם לא צריכים להגיע לנתונים גולמיים. מנתחי המידע יגיעו לנתונים הגולמיים יותר. מנהלי מוצר יגיעו כל אחד לנתונים של המוצרים שלהם. מנהלי לקוח יגיעו לנתונים של הלקוחות שלהם. ההרשאות האלו מנגישות את המידע בצורה הרבה יותר הגיוני והרבה יותר נכון. כמובן שזה לא סגור. כל אחד שיצטרך וירצה נתונים נוספים, מעדכן את הצורך, מגיע לאותם נתונים ולוקח בצורה מסודרת, אבל לפחות אני מעודכן ויודע מה לעשות. וכמובן, יש לנו את הנושא של הבטחת הנתונים, שמירת הפרטיות, מניעת גישה או הרשאה, כמו שאמרנו מקודם, גניבת נתונים, אנחנו חייבים כל הזמן לשמור על הנתונים האלו, מכיוון שיכולים לשלוף לנו נתונים, יכולים להכניס לנו נתונים לא רלוונטיים, יכולים לבלבל אותנו. בכל תהליך שכזה, אנחנו עלולים לייצר ניתוח שהוא לא רלוונטי, ורק יטעה אותנו בהמשך, ושוב אנחנו חוזרים לאותם נהלים, סטנדרטים ששומרים עלינו גם כן, לא רק מסידור נכון של הנתונים, הם שומרים עלינו גם מבלבול נתונים, ניסיון לגנוב או ניסיון למחוק כל נתון שאפשר. אז הגענו בעצם לתרגול. חשוב מאוד להזכיר, לפני שאנחנו נגיע לתרגול, שהמצגת הזאת נעשתה יחד עם חברת BDO, ויועץ לנושא הזה, מר רז אייפרמן, מומחה לנושא של משילות הנתונים, והוא גם חלק מצוות המרצים שלכם. אם כך, התרגול אומר את הדבר הבא. ארגון שרוצה להגיע למשילות נתונים גבוהה, מה הוא צריך לעשות? תחזרו על החומר, על ההרצאה שדיברנו עכשיו, תחזרו על החומר, וכל מה שאתם צריכים עכשיו זה לרשום סט של סטנדרטים לארגון שכולל בתוכו איזה הדרכות צריכים, איזה סטנדרטים נדרשים, איזה בעלי תפקידים אתם רוצים למנות, איזה טכנולוגיות חשוב לכם, ולתת תגמולים למי שעושה את זה נכון. בבקשה תרשמו עכשיו מכתב לארגון שכולל בתוכו את הנושאים האלו, והוא נותן בעצם תרשים של איך נדרש לייצר תהליך של משילות נתונים בארגון. תמענו את זה בבקשה למנכ״ל ותחתמו בשמכם, כדי שנדע מי המומחה שייעץ איך לעשות משילות נתונים. ייעוץ קריטי שכזה, גם לכם מגיע תגמול. בהצלחה.